כיבוי שיירות היום. אצל צבי הידוע בכינוי הקשה והיפה. וואי, זה יופי. זאת העלייה הכי קשה? לא, מה פתאום, עוד לא התחלנו. באמת? היה זה לסרם, זה רק החימום. ישר קדימה. אתה יודע מה יקרה אם תיתן לה לעשן שהיא אחראית על המשטרה? תהיו רכים עם המפגינים. העשירים לא נותנים. וואי, איזה סוציאליסט יצא ממך עכשיו. ראית מה זה? מאיפה זה הגיע? מאבא. מבית אבא. אבא שבשמיים. כולנו, נכון. אוי, עכשיו התוכנית נסגרה מבחינה. גם אני נזכרתי. מה, באבא? לא. באבא? נזכרת? אני אטום. פתאום נזכרת? לא, פתאום נזכרתי. זה פריצת דרך בטיפול? לא, הבנתי למה היא לא עונה לטלפון. אבל... חשבת שזה משחקי כוח? אכזריים? או שהבית נורא גדול? לפני המחלה, היחסים שלנו היו יותר יחסים שהתבטאו בעשיית דברים, פחות בדיבורים, אני מניח. נפגעת היכולת לזה להיות ממש זמן איכות, כי, זאת אומרת, אם קודם, בשלב יותר מוקדם של המחלה הבאה יכל לדבר, יכולנו סתם להעיר הערות על מה שקורה ומה שאנחנו רואים. עכשיו זה קצת יותר מסובך. הוא כותב במחשב, לוקח הרבה זמן לכתוב, ככה שכבר נוצר איזשהו ניכור מסוים. הזמן הוא פקטור יותר משמעותי מבחינתנו בהשוואה למשפחות אחרות כנראה. אני לא מרבה לחשוב על הסוף, אז זאת אומרת, אני לא רואה את זה כמשהו שצריך עכשיו מהר לעשות את זה לפני שיגמר. כי אם אני אתן לחשש מהסוף לנהל אותי, אני חושב שזה יפגע בעכשיו שאני לא רוצה להזיק לו. עכשיו אני רואה אותו כבן אדם הרבה יותר חזק. לא ראיתי את המושג חזק בן אדם שיכול עכשיו לרכב איתי על אופניים בהרי ירושלים. אני לומד להעריך אותו הרבה יותר עם המחלה. וזה נורא חשוב להמשיך לשמור על הומור, על שמחה, על מרץ. ואם הוא יכול לעשות את זה במצב שלו, הוא עושה את זה כל הזמן, בכל רגע. אז גם אנחנו יכולים בכל מצב כמעט. שלום, קוראים לי שי ראשוני. אני בן 49 ואני אבא של רז ועידו. אני אלוף משנה במילואים, איש ברזל, מרתוניסט בעברי, ומנכ"ל עמותה להאצת חקר ה-ALS.
לפני 3.5 שנים חליתי במחלה, ומאז אני ממשיך במרץ בעבודות וביוזמות שלי. במקביל נהייתי משותק בכל הגוף, מונשם, מוזן בצינורית לקיבה, ולאחרונה נעשיתי אילם. אני חושב שהדרך הטובה ביותר לעזור לילדים שלי להתמודד, היא במה שאני עושה, ולא במה שאני אגיד. אני משתדל לשמש להם דוגמה בעשייה שלי, בעבודה שלי, ובעובדה ששום דבר לא יעצור אותי. אני משתדל להראות להם ששום מגבלה היא לא תירוץ אף פעם, ובכל מצב אתה יכול לחיות כמנצח. אני חושב שעידו הפנים את זה, ואני שמח שאני עדיין יכול לשמש לו כאבא, גם אם לא פיזית. אבל אנחנו מדברים, מתייעצים, ומתווכחים, וזה מעשיר את שנינו. לעידו יש חשיבה מקורית ומעניינת, שתמיד מאתגרת אותי. עוד דבר. אני אוהב אותו. לפני המחלה, הזמן איכות העיקרי שלי ושל אבא היה שהיינו עושים ספורט ביחד, רצים ביחד, רוכבים ביחד על אופניים. מאז המחלה זה התאפשר פחות ופחות, עד לעכשיו שכבר בכלל לא. אז אני ממשיך לרוץ לבד, וזה חסר לי. אין לי פה מה להיות אופטימי. מה? כאילו, מה אני אופטימי לגבי המחלה? שימצאו תרופה מחרתיים? זה לא אפשרות כאילו קיימת כל כך בהתחשב באיפה שהמחקר עומד עכשיו. אם יש דברים שהם קשים לעיכול, אז הגוף נותן להם לחלחל לאט ולא ליפול עליך בבום. עכשיו אתה מעכל? נראה לי שאני כבר סיימתי לעכל. הניסיון הזה הוא לא פשוט כזה, הוא רק נראה תמים, נחת על הימים. הניסיון הזה עדיין לא מרפא, זקוק לקצת עזרה, לקצת הרבה רחמים. קלות הראש הזאת, טלת לי לא פחות. עכשיו אני עובד דרכים, עובד עצות, תן לי פתרון פה ולא פתרון לב. מודה בפה מלא. אני אתחיל בזה תמיד חינכת אותי והשפעת עליי, גרמת להיות מאוד הישגי אני חושב, וחשבתי שאולי בגלל שאני לא כזה מצטיין בבית ספר אז אולי אתם דואגים, ורציתי לספר לך שאני לא יודע אפילו איך להציג את זה כל כך. אני כותב כבר די הרבה זמן משהו שיהיה מתישהו, זאת אומרת, בפנטזיה שלי אני רואה את זה מתישהו הופך לספר,
וכאילו נורא חשוב לי להצליח ושתוכל לראות את זה, אבל אני מרגיש שיש עוד זמן, אני מרגיש שיקח לי עוד הרבה זמן עד שאני אוכל ממש לסיים את זה, נגיד, או ויכול להיות שאתה כבר לא תהיה פה כשאני אסיים את זה. אני לא רוצה שתדאג לי יותר מדי לגבי העתיד שלי ומה יהיה אחר כך, אני רוצה להבטיח לך שאני אהיה בסדר ושאני אעשה המון דברים מדהימים וחשוב לי להבטיח לך את זה. זה מה שהיה לי לומר. מה אתה אומר? בבקשה. כזה שאוהבים ואדמה רכה, לנוח מהיום הזה חצי דקה. בוא ספר לי משהו, ספר אמת סדוקה, זה לא כל כך חשוב לי כשאני איתך, כשאני איתך. כי מסתובבת שערה בתוך ביתי בכלל מבלי ששמתי לב.